אז שלום לכולם, לי קוראים אסף מוזס, אני מהנדס אפליקציה בחברת סיסטמטיקס. יש לכם פה את המייל שלי, אם יהיה לכם שאלות או נושאים גם אחרי הוובינר שתרצו לשאול אותי. אני אציין לפני כן, אנחנו נעלה בסוף הוובינר את המצגת וגם את הסרטון, ככה שכל מי שמעוניין לראות את זה שוב או לשתף את זה, זה לא נגיש. אז בואו נתחיל. State Flow. מה שאנחנו נעבור היום זה מידול וסימולציית לוגיקת החלטות באמצעות מכונת מצבים ותרשימי זרימה. State Flow הוא סביבה לתכנון מכונת מצבים עבור המערכת המתוכננת. בדרך כלל בכדי להגדיר ולנהל התנהגות המערכת, אנחנו יכולים להשתמש בסקיצה, תרשים, המכיל את המצבים השונים, בהם המערכת יכולה להיות ואת המעברים השונים בין המצבים. כלי ה-State Flow מאפשר לנו להגדיר את המצבים והמעברים השונים בסביבת סימולציה תלויה בזמן. אנו רואים בדוגמה כללית שלפנינו, דוגמה של מערכת במצב קבוי, אוף, שאנחנו מפעילים אותה, היא עוברת למצב און, ויכולה להפסיק, זה בעצם הענף המרכזי והענף התחתון. אם המערכת פועלת ומתחממת יתר על המידה, אזי היא עוברת למצב של כשל, פייל, מבצעת התחול וחוזרת למצב ההתחלתי קבוי. כנה לגבי הפעלת המכונה, כאשר היא חמה מדי. הגדרת מכונת המצבים ב-State Flow נראית בדיוק כמו התרשים שתכננו על הדפים משמאל. באמצעות State Flow אנחנו יכולים לתכנן את המערכת המצבים ולבדוק אותה לאורך זמן, כלומר סביבה דינמית של התנהגות המצבים השונים במערכת. State Flow הוא סביבה המאפשרת מידול וסימולציה לוגית של החלטות במערכת דינמית, של פעולה ותגובה. באמצעות כלי זה אנחנו יכולים לבצע תכנון מערכת בקרה עבור פיקוח על משימות המערכת, כלומר בקרה פונקציונלית, תזמון משימות של המערכת המתוכננת כך ששתי המערכות שונות יוכלו לפעול בהתאם למצבי המערכת השונים בצורה טורית או מקבילית, ניהול תקלות וכשלים היכולים לתקשר עם מודלי סימולינג בכדי לפתור את בעיית הדינמיקה במערכת. State Flow מאפשר לנו להגדיר את התנהגות המערכת וכיצד היא מגיבה לאירועים, תנאים מבוססי זמן ולאותות קלט חיצוניים. כמו כן, State Flow מאפשר לנו לשלב בין תצוגות גרפיות כגון מצבים, מעברים בין מצבים, תרשימי זרימה, יחד עם נתונים טבלאים, כלומר טבלאות אמת, טבלאות מעברים בין המצבים השונים. כאשר אנחנו מסמליצים את המודל, ניתן להבין ולבדוק כיצד המערכת מתנהגת ולראות בצורה ויזואלית את המצבים בה היא נמצאת ואת המעברים ביניהם. כמו כן אנחנו יכולים לבצע ניפוי שגיאות, דיבאג, כדי להבין את התנהגות המערכת במצב מסוים. בדוגמה שלפנינו, אנו רואים במצבים השונים את המצבים השונים של שיגור מעבורת חלל. במקרה זה מוגדרים ארבעה מצבים. כאן השיגור, launchpad, המעבורת מוכנה לשיגור, זה נקודת ההתחלה שלנו. הפעלה או הצתה, ignition, התחלת ההצתה של המנועים, המראה, liftoff, המעבורת עוזבת את הקרקע או את מתקן השיגור, והפרדה, detach, המעבורת משחררת את המיכלים וממשיכה למסלול המתוכנן. ההגדרה הלוגית תוגדר באמצעות State Flow, בעוד שהתהליך הדינמי של כל מצב יכול להיות מוגדר באמצעות MATLAB או Simulink. מהן מכונות מצבים? State Machines. מכונות מצבים מייצגת מערכת תגובתית, המכילה ועובדת במצבים ומשטרים שונים המשתנים בזמן. כמו כן, במכונת מצבים, המצבים השונים משתנים על פי תנאים ואירועים מוגדרים. למשל, מערכת לניהול כשלים, מה על המערכת לעשות ברגע שזיהתה כשל מסוג מסוים. ניתן להגדיר מספר סוגי כשלים ואת הפעולות עבורן. דוגמה נוספת, תמסורת גירים ברכב, שינוי הילוכים בהתאם למהירות ושינוי במהירות הרכב. צד ימין, מה הם בעצם תרשימי זרימה? Flow charts. תרשימי זרימה מייצגים אלגוריתמים או תהליך, כלומר אוסף של פקודות, האומר כיצד המערכת שלנו צריכה להתנהג ובאיזה סדר, כאשר היא עוברת ממצב אחד למצב שני. כיצד State Flow עובד עם סימולינק? השימוש בסימולינק הינו מידול שינויים רציפים במערכות דינמיות. השימוש ב-State Flow הינו מידול שינויים מיידיים במערכות דינמיות, כלומר מצבים. על מערכות בעולם האמיתי להגיב עבור שינויים שהם גם רציפים וגם מיידיים, למשל מספר מערכות הפועלות במקביל.
רכב הינו בעל מערכת שיכוך דינמית ורציפה. בנוסף, רכב הינו בעל מערכת גירים, הילוכים, מיידית. במקרה זה, הילוך ומצב. טיל, כמו שראינו, בעל מערכת דחף המשתנה באופן רציף בזמן. בנוסף, ישנם שלבי המראה מובהקים המשתנים באופן מיידי. או רובוט, נע בצורה רציפה, אך מתחיל מצבי עבודה שונים, ואנחנו נראה דוגמה לזה בהמשך. אנו רואים כי על מנת למדל את מערכת בעולם האמיתי, אנחנו צריכים את הסימולינק למידול המערכת עצמה, ואת ה-State Flow עבור מידול המצבים השונים. מבחינת מידול המערכת והמצבים השונים, יש לנו מספר דרכים לבצע זאת. עבור מידול המערכת עצמה, ה-Plant, יש לנו את סימולינק וסימסקייפ. סימולינק, צורת העבודה היא מציאת משוואות המתארות את המערכת הדינמית ומימושן על ידי דיאגרמת בלוקים, בעוד שבסימסקייפ, מידול פיזיקלי, אנחנו צריכים למדל את מבנה המערכת עצמו, המשוואות נוצרות לנו בצורה אוטומטית. מבחינת התנהגות המערכת, יש לנו את Sim Events, מידול התנהגות מצבים בדידים במערכת, שכוללת גם ניהול משאבים. אנחנו נתמקד ב-State Flow, מידול התנהגות מצבים רציפים במודל המערכת והמעברים בין המצבים השונים, כלומר לוגיקת המערכת. מאפייני מפתח בכלי ה-State Flow, יש לנו אורך גרפי לבניית דיאגרמת מצבים ותרשימי זרימה, אורך טבלאי עבור הגדרת טבלאות אמת וטבלאות מעברים בין המצבים השונים, מנוע סימולציה מאפשר הגדרת אירועים ותנאים לוגיים מבוססי זמן רציפים, אנחנו יכולים לבצע ייבוא אלגוריתמים, פונקציות לייבוא אלגוריתמים אשר נוצרו בסימולינק או מטלאב, אנחנו יכולים לייבא קוד של C או C++ שנחשב בצד שלישי, כלים לשילוב אלגוריתמים אלה, אנחנו יכולים לבצע הנפשת הדיאגרמה, הנפשת ההתנהגות ושילוב ניפוי שגיאות, כלומר בחינת המערכת בכל נקודת זמן. כחלק מניפוי השגיאות, כמו כן אנחנו יכולים לעשות בדיקות אבחון, מאפשרות בדיקות ריצה סטטיות, קרי האם הלוגיקה שלנו אכן הגיונית. בואו נראה איך ה-State Flow נראה. יש לנו ספריית State Flow, מכילת תרשימי זרימה, טבלאות אמת, טבלאות מעברים בין מצבים, ותצוגה גרפית של התנהגות הלוגיקה אשר הגדרנו. יש לנו את אורך האובייקטים הגרפיים, מאפשר לנו הגדרת נקודת התחלה של הלוגיקה ותנאי התחלה, מצבים, states, צמתים, junctions, והגדרת פונקציית סימולינק ומטלאב ושילובן. יש לנו אפשרות של בניית דיאגרמת מצבים, הגדרת מצבים שונים במערכת בצורה טורית, בצורה מקבילית או משולבת, הרצה וניפוי שגיאות. כמו בסימולינק, אנחנו יכולים להריץ את מודל הלוגיקה במעטפת זמן ולבחון את תוצאות המודל בכל צעד זמן. ניהול הנתונים והתממשקות עם מטלאב וסימולינק. אם יש לנו אלגוריתמיקה שנוצרה כבר במטלאב וסימולינק, אנחנו בעצם יכולים לבוא ולשלב אותה עם State Flow ולהפעיל אותה בהתאם. אנחנו יכולים להגדיר היררכיית מצבים. אנחנו לא חייבים להגדיר רק מצבים ברמה מסוימת, אלא גם תתי מצבים בתוך הלוגיקה שלנו, וכמו שציינתי, לבצע מקבול, להגדיר מצבים שונים אם בטור, אם זה במקביל או בצורה משולבת. בדוגמה שלפנינו, אנחנו רואים מערכת של מקרן, פרוג'קטור, המתייחס למידול מעבר החום במערכת, ה-heat transfer. מערכת המקרן מתייחסת לנורה, למפ, שהיא משמשת לנו כמקור חום, מאוורר, פן, המשמש לנו כמנגנון לפינוי חום, במקרה הזה הסעה מאולצת, והגדרה של הסביבה, ה-environment, שהיא משפיעה על פינוי החום כתוצאה מהסעה טבעית. קיים חוג בקרה שמודד את טמפרטורת המערכת ומפעיל ומחבא את המאוורר בהתאם לטווח טמפרטורות מוגדר. בתוך תרשים הזרימה, אנו יכולים לראות שני מצבים אשר פועלים במקביל, נורה שיכולה להיות במצב און ואוף, ומאוורר שגם כן, אנחנו יכולים להפעיל אותו ולחבות אותו בהתאם. בואו נראה איך המודל שלנו נראה בסימולינק. אוקיי, אז כאן אנחנו רואים בעצם את המודל שלנו בסימולינק, אנחנו רואים את המערכת של המקרן, שבתוכה היא מכילה לנו את הנורה, עבור מקור החום, יש לנו כאן את המאוורר
שהוא בעצם מייצר לנו הסעה טבעית, ויש לנו את המידול של הסביבה. אוקיי, אנחנו לא נתמקד כרגע בתכנון של הפלן של המודל, אלא במערכת הלוגית, בקונטרולר שלו במקרה הזה. כמו שראינו בשקף, בעצם כאן אני רואה את ההגדרה הלוגית של המערכת. יש לי כאן כניסה לנורה, האם היא בקבועה או עובדת. נקודת כניסה היא אוף, הפעלתי אותה לאון, היא מייצרת לי חום, ובעצם המעברר שלי פועל ונחבא על פי הטמפרטורה, אוקיי? וכאן אנחנו יכולים לראות אותו בעצם עובר בין המצבים השונים. בסקופ שלנו אנחנו יכולים בעצם לראות את ההפעלה שהמעברר שלנו קיבל, זה אנחנו רואים את זה בחלק התחתון, אוקיי, את ההפעלה וכיבוי של המעברר, ולמעלה אנחנו יכולים לראות את ההתנהגות של הטמפרטורה במערכת. אוקיי, אז כאן אנחנו בעצם התמקדנו בחלק ההגדרה הלוגית, במקרה הזה בקרה פונקציונלית. נחזור למצגת שלנו. יכולות נוספות שיש לנו בכלי ה-State Flow זה שימוש והגדרה של טבלאות אמת, Truth Tables, טבלה המכילה ערכים בוליאניים, True or False, אשר מגדירים אילו פעולות לבצע בהתבסס על תנאים מוגדרים. טבלאות אמת בודקות את כל התנאים בנקודה או צומת, ועל כן שקולות לתרשימי זרימה, ל-Flow Charts. אנו יכולים לייצר מכונת מצבים, State Machine, באמצעות ממשק טבלאי בצורה מהירה, קלה וויזואלית. ישנו ממשק מובנה המאפשר לנו להגדיר עבור כל מצב תיאור התנאים, את התנאים עצמם לבדיקה, ערך בוליאני מבוסס על הנתונים, והגדרת ההחלטות השונות האפשרויות עבור כל תנאי. כמו כן, יש לנו אפשרות להשלמה אוטומטית של תחביר מכונת המצבים, מאפשר הגדרה נוחה של התנאים וההחלטות השונות לביצוע. ניתן להגדיר פעולה אחת או מספר פעולות כתוצאה מתנאי מסוים. ניתן גם להגדיר תנאי מורכב, משורשר מתתי תנאים קטנים יותר. אפשרות, יכולת נוספת זה בעצם ניתוח המאפשר זיהוי שגיאות, תחביר או הגדרה לא שלמה של מצבים, בדיקה האם התנאים שהגדרנו מוגדרים יתר על המידה, over specification, יכולים לגרום להתנגשות בין המצבים השונים במקרה של בדיקות לוגיות, או שמא הם אינם מוגדרים מספיק, under specification, יכולים להיות מצבים אשר איננו יכולים להגיע אליהם במהלך הריצה או שלא התחשבנו בהם. נראה דוגמה נוספת, הפעם זרוע רובוטית, קוקה. מודל המערכת כולל מודל מכני תלת מימדי של זרוע רובוטית המיובא מתוכנת קאד. המערכת המכנית מתחברת ישירות למודל של מערכת ההפעלה החשמלית. בדוגמה זו נכלול גם מודלים של חגורת המסוע, כניסה ויציאה, תת מערכת הכוללת גם חיישנים בכדי לזהות את נוכחותם של חפצים. כמו כן, המערכת הכוללת שלנו מכילה מערכת בקרה המפקחת ומתאמת את תנועת חגורות המסוע ואת תנועת הזרוע הרובוטית והתפסן בראשו. אז אנחנו נתמקד בחלק השמאלי העליון בבקרה הלוגית וכיצד היא משתלבת במידול הזרוע הרובוטי. כחלק מעולם הבקרה נתמקד בבקרה לוגית או בקרה פונקציונלית של הזרוע הרובוטית והמסוע. במקרה זה נשתמש בחישה בכדי לבחון האם ישנו אובייקט על המסוע, חיישן כוח או חיישן עומס, והאם האובייקט הגיע לקצה המסוע על ידי חיישן אור. הלוגיקה תוגדר על ידי תרשים מצבים, State Charts. פלטי לוגיקת המצבים ישמשו לבקרה ופיקוח של עבודת תתי המערכות והרכיבים במערכת. נבחן את מערכת המסוע, כאשר נוסיף חיישנים למודל שלנו, נוכל לזהות האם ישנה קופסה על המסוע. כאשר נזהה כי ישנה קופסה על המסוע, מכניסה מערכת המסוע לפעולה ON, בכדי שתשנה את הקופסה לאורך המסוע. כאשר האור בסוף המסוע נחסם, אנחנו רוצים לעצור את פעולת המסוע. לאחר שהחיישן האור שוב מתפנה, אנחנו רוצים לחזור למצב של מסוע ריק. תהליך זרימה זה מתאר כיצד המערכת שלנו צריכה להתנהג.
המודל המיישם לוגי כזאת נראה בדיוק כמו תרשים הזרימה שתיארנו זה עתה. המתנה לזיהוי קופסה העומס, על המסוע על ידי חיישן הכוח, הפעלת המסוע והזזת הקופסה למיקום הרצוי עד חיישן האור, המסוע נעצר, הזרוע הרובוטית לוקחת את הקופסה, והמסוע ממתין עד ההפעלה הבאה, כלומר עומס חדש. באופן דומה, ניתן לבנות תרשימי זרימה גם עבור התפסן, הגריפר, בקצה הזרוע הרובוטית, וגם עבור הזרוע הרובוטית עצמה. חשוב לציין כי המערכת או תתי המערכות אלו מקושרות ביניהן. מצבים, סטייטס מסוימים, בחלק אחד של המערכת משפיעים על מצבים של חלקים אחרים במערכת הכוללת. תרשימי המצבים תלויים זה בזה, ולכן חשוב מאוד שיהיה כלי אינטואיטיבי מאוד להגדרת הלוגיקה במערכת. בשקף זה אנחנו רואים כיצד מצבים שונים הקשורים לתנועת הזרוע הרובוטית עצמה מכניסים לפעולה את התפסן. הזרוע מגיעה למיקום הרצוי ומפעילה את מצב התפיסה, גריפ, של התפסן. התפסן בראש הזרוע תופס את הקופסה ומחזיר את הפעילות לזרוע הרובוטית להזזת הקופסה מהמסוע הראשון, כניסה, למסוע השני, יציאה. כאן אנו יכולים לראות איך המערכת שלנו נראית כאשר אנחנו שמים את כל תתי המערכות ביחד. ניתן לראות כי כל ארבעת תרשימי המצבים פועלים בו זמנית, שולטים בתנועת המסוע ובתנועת הזרוע הרובוטית. ארבעת תרשימי הזרימה שאנחנו רואים הם בצד שמאל ובצד ימין, זה מסוע הכניסה ומסוע היציאה, שינוי הקופסה לתוך המערכת או מחוץ למערכת, והיא מכילה חיישני כוח או עומס להפעלת המסוע וחיישן אופטי לעצירה. כמו כן יש לנו באמצע עוד שני דיאגרמת מצבים, זרוע רובוטית, הרובוט עצמו, תנועה ממצב המוצא אל מסוע הכניסה, הפעלת התופסן, העברת הקופסה למסוע היציאה, שחרור האחיזה וחזרה למצב המוצא, והתופסן עצמו עובד במקביל לפעילות הזרוע הרובוטית, ואחראי על תפיסה ושחרור או פתיחה וסגירה על גבי העומס או הקופסה. ברגע שיש לנו את מודל המערכת ברמה סימולטיבית, מה אנחנו יכולים לעשות הלאה? ניתן לייצר קוד מתוך המודלים אשר פיתחנו. אנו יכולים לייצר קוד למספר מודלים ולמספר חומרות. באופן גנרי ניתן לייצר קוד מסוג ANSI-C, קוד גנרי שהתאים בעוד בשנות ה-80 לכל הקומפיילרים, שם הם התפצלו ל-Visual Studio, Borland. קוד הלוגיקה או התנהגות של המערכת שנוצר, C, C++, מאפשר לנו שילוב הקוד הנוצר אל תוך קוד קיים במערכת מרכזית אחרת. מנגנון הלוגיקה שהגדרנו בסימולציה יהווה את מנגנון הלוגיקה במערכת בפועל. אפשרות נוספת זה פריסת הקוד, deployment, למחשב real-time. כל זה ידמה לנו את לוגיקת המערכת הרצויה ויאפשר לנו לבחור את הסימולציה שלנו בזמן אמת, עוד לפני שיש לנו בכלל אב טיפוס של המערכת. באופן זה אנו יכולים לבחון את התנהגות המערכת בשילוב תתי המערכות והחומרות השונות עוד ברמה סימולטיבית, או לבצע בדיקות של software in the loop על הקוד שיצרנו, processor in the loop, פיל עבור חומרות מסוימות, או hardware in the loop, שזה בעצם בדיקות זמן אמת. סיפור משתמש מעניין שמצאתי, חברת Airbus, חברת התעופה מהגדולות בעולם, ידועה ביכולת הטיסת הארוכות שלה. על החברה לנהל בצורה יעילה את תצרוכת הדלק של המטוס כך שתעבוד בצורה יעילה תוך כדי שמירה על מרכז המסה, כלומר שימוש בדלק בין המחלים במטוס. מהנדסי Airbus השתמשו בסימולינק למידול מערכת הדלק, הצריכה, למערכת הרציפה, ובסטייט פלו בכדי למדל את המצבים השונים. האתגר שהם התמודדו איתו זה מערכת ניהול תצרוכת דלק שחייבת לטפל בכל כשל אפשרי של משאבות הדלק, בשסתומים וברכיבים המכניים. במערכות דלק קודמות היה צורך בכ-1,000 עמודים להגדרת דרישות המערכת. הפתרון שלהם, מהנדסי Airbus השתמשו בשיטת MBD, Model Based Design, בכדי לתכנן ולבדוק את המערכת דלק באמצעות סימולציה ועל פי הדרישות. החברה השתמשה ב-StateFlow כדי למדל את לוגיקת הבקרה שהכילה כ-45 תרשימי זרימה, 6,000 מצבים ו-8,700 מעברים שונים בין המצבים. מודל זה הגדיר את מצבי העבודה על הקרקע, תדלוק או שינוע, בזמן הטיסה, הזנה למנועים, בקרת מרכז המסה. מודלי המערכת והלוגיקה שימשו את המפתחים לאורך כל שלבי הפרויקט,
מרמה סימולטיבית, ייצור קוד ובדיקות ועד בדיקות זמן אמת ובדיקות האב-טיפוס, הפרודוטייפ. התוצאות שהתקבלו, קיצור תהליך הפיתוח במספר חודשים, בתהליך רגיל, תכנות ושילוב המערכת, ושילוב מערכת הדלק לקח כ-9 חודשים, אימוץ תהליך ה-Model Based Design ושימוש ב-State Flow קיצר את תהליך הפיתוח לפחות מחודש, שימוש חוזר של מודלים לאורך תהליך הפיתוח, אפשר אימות של הדרישות והגדרת הצרכים למחלקות השונות, בנוסף לדרישות במסמכים, בצורה מהירה, כלומר רכיבים ותתי מערכות החוזרים על עצמם, ניהול וטיפול במערכות מורכבות יותר ללא צורך בגידול בצוות המהנדסים, Airbus בפועל פיתחו מערכת דלק שהמורכבות שלה הייתה גבוהה פי 4, והם השתמשו באותו כוח אדם שהשתמשו בפיתוח מערכות דלק קודמות. אז זה סיכום, נקודות שהייתי מעוניין שתיקחו מהמצגת הזו. State Flow היא סביבה ויזואלית למידול החלטות לוגיות באמצעות תרשימי זרימה ומכונות מצבים, היא מכילה בתוכה הגדרה של מצבים, מעברים בין מצבים, תנאים, אירועים ופעולות. State Flow מאפשרת לפתח מצבים לוגיים של מערכת תגובתית, ניהול כשלים, כיצד המערכת מגיבה לסוגי כשלים מרמות חומרה שונות, בקרה פונקציונלית, בעצם כמו שראינו בדוגמה של המקרן, אוקיי, במקרה זה הייתה בקרה על הטמפרטורה, עוד תזמון משימות, כפי שראינו עם הזרוע הרובוטית, והתזמון בעצם בין פעולת הזרוע עצמה לבין התופסן הגריפר בראש של הזרוע. State Flow מאפשרת לנו בחינה כיצד המודל שלנו מתנהג בצורה ויזואלית, היכן אנו נמצאים, ובנוסף מאפשר לנו לבצע ניפוי שגיאות, דיבאג, מה המצבים בהם אנחנו נמצאים ומה הערכים בכל צעד זמן. State Flow משתלב בצורה חלקה עם סימולינק ושיטת המודל בייס דיזיין, כלומר תכנון המודל וקישורו לדרישות, יצירת קוד ובדיקת האלגוריתמים. כפי שציינתי בהתחלה, אנחנו נשתף את המצגת הזאת וגם את הסרטון של הוובינר. אנחנו ניתן לכם קישורים שיכולים לתת לכם מידע נוסף על על מה שראינו פה היום, שמכילים בעצם טק טוקס ווידאוס, מכילים מסברים נוספים, קבצים שבעצם מכילים דוגמאות או מאמרים שנותנים לנו קצת הסבר יותר תיאורטי על הנושא. תודה רבה לכם.